אתם יודעים, יש אנשים במכוניות, אתה נוסע מאחוריהם, תינוק באוטו. אם אתה מפגר, חמתי באוטו, ואשתי, דוד שלי היום הגיע. יש לי בבגאז' נעליים ספורט, יש לי מפתח גלגלים, יש לי גלגל, תגיד לי מה אתה עושה, מעניין את הסבתא שלי מה שלך באוטו, תינוק באוטו, סבתא שלי באוטו, מה זה מעניין אותי? מה אתה בלבל לי את המוח? ביקשתי ממך עכשיו הצהרת הון, מה אתה בלבל את השכל? אתם יודעים מה זה אומר תינוק באוטו? הייתי, הוא מספר לך סיפור, הייתי צעיר ונמרץ, עולה על ההגה, מכניס לראשון, פרפר גלגלים, זורק גלגלים, איך קוראים לזה? עושה, איך קוראים לזה? דריפטים, כבוד הרב! מישהו אמר, אבל אני עושה דריפטים! אמרתי לו, בוא נתקלל, מה זה עושה דריפטים? אמרתי, אתה לא יודע מה זה? אמרתי לו, ברוך השם, לא? לא יודע איזה עבירה אתה עושה שם. אמרתי, לא, זה... מושכים את האמברקס, האוטו נזרק, אה, חבל... אני יודע, אתה מצומדם, הכביש זה מקום משחק, עם שוק. בא לכיכר, מביא סיבוב, מביא גלגלים, השני יוצא. תגיד לי, ומה עכשיו? תשמע, פעם הייתי צעיר ונמרץ, אבל עכשיו יש לי תינוק באוטו, ועם שתי לידי. סזעיר, תסתכל. הנה, אוטו בא. אתם מכירים את זה? יאללה, שתקים, אני לא יודע לנהוג. היא מפחדת. היא יודעת שאתה משוגע. מה לעשות? כל איש יודע כמה הבא של המדרוב. כולם מדרובים. השאלה זה, מנת, יש מנת משכל ויש מנת מדרוב. זה, יש מנות. אחד יותר מדרוב, אחד פחות מדרוב, אבל האישה תמיד עם האצבע על הדופק. אתה מבילה אותי. אל תשקר, כמה פעמים שהבילה אותך, אם לא היית מבילה אותך, היית דורס מישהו. תענה את האמת לעצמך. אבל אתה גאוותן, מה תגיד לה? כן, בזכותך. שתקים, מה לא ראיתי אותה? כן, בטח ראית אותה. עוד מעט היית רואה אותה מתחת לגלגלים גם. ראית אותה. הלו, תינוק באוטו זה אומר, יש לי אחריות. מי שנהג אוטובוס, יש לו אחריות של 50 איש. בדרך כלל הוא נוהג. ויש כאלה שנהגים גם באוטובוס, אין להם אחריות. זה גם לא קושייה בכלל. היום בדור שלנו, השם יעזור. אבל בעיקרון, מישהו הראה לי סרטון אוטובוס עוקף מסעית. ראיתם את זה? אומר לי, הרב, סתכל, עוקף מסעית בטון, מימין. הוא נכנס בו, הוא לוקח אותו איתו, ואוטובוס נותן גז, ממשיך, גילח את כל אוטובוס, ממשיך לנסוע. נסע! הלו! ממשיך! נוסעים בפנים, לא נוסעים, בום, נוסע! תגידו לי, באיזה עולם אנחנו נוסעים? אנשים איבדו כל צלם, כל היגיון, כל אחריות, כלום.